Sorry, squeeze it out of me. סדרות חדשות וסדרות חדשות כל הלילה. לילות לבנים, למי שיכול להישאר ער. לילות לבנים, בטיניק, בקרוב. הודעה חשובה לצופי מלודיו. מה נפקים? מה? לעזור שם חרב. טוב, לא משנה, רוצה לשם. התעייפתי. אמרתי. מה זה היה? הוא מרביץ לי. אתה מסכן הטאבלט. אתה שובר את הטאבלט. מי זה? איה. מה קרה? מי זה לעזאזל? מיהו! די! מי זה? יש כאן קול מוכר. די כבר! תעזוב אותי. תעזוב אותי. אלה פה מי? מי זה? מישהו. לא יכול להיות. זה אדגר. סתום אחד. אני אחצוף לך את המוח. בואו נדבר על זה. על זה?